היום אני והחברים שלי מהעדה, חברים גם אלה שלא מהעדה, החלטנו לארגן לאות הזדהות מה שמתרחש עם האלימות המשטרתית, עם אפליה, גזענות ליהודי אתיופיה. נכון, אני אתיופי, עשיתי עלייה, נלחמתי בגזענות בתקופת היסודי מול ילדים שהתקשו לקבל את האור הצבע שלי. אבל התעקשתי שיכירו בי, התעקשתי שיקבלו אותי, התעקשתי להיות ישראלי, התעקשתי להיות אזרח מדינת ישראל כיהודי. אני מרגיש בטוח, אני מרגיש אופטימי. בזכותכם, בזכות האנשים שהחליטו לקבל אותי, בזכות האנשים שהאמינו בי, בזכות אלה שאור צבע זה לא האישו אצלם. אבל יחד עם זאת אני עדיין מפחד. למרות הביטחון שצברתי אני מפחד להסתובב ברחוב, אני מפחד שאיזה שוטר יתנפל עליי כי יש לי צבע עור, כי הוא שופט לפי דעות קדומות, ואני מפחד וצריך להילחם מול זה. אני רוצה שתצעקו איתי עכשיו כולם ביחד: די לאלימות משטרתית! די לאלימות משטרתית! אני גאה בכם. עכשיו יש לנו סטודנטים אמיצים מהעדה, גם אלה שלא מהעדה, שהם באים להעיד, שהם באים